שלום לכם. ההפטרה לפרשת ויתחנן קשורה לזמן. אנחנו נכנסים לשבע נבואות, שבע הפטרות, הקוראות שבע דנחמתה, ממוצאי תשעה באב. אנחנו צועדים לנבואות נחמה. שלוש הראשונות בימי המצרים הייתה תלתא דפורענותא, שלוש נבואות של ביקורת ותוכחה. ועכשיו אנחנו צועדים את שבע נבואות נחמה. הנחמה גוברת על הפורענות. כאן יש שלוש וכאן יש שבע. ביחד המבנה הוא של עשר, שהוא מספר של שלמות, משום שאי אפשר להגיע אל השלמות ללא ביקורת, ללא תוכחה. אבל עיקר העניין הוא לצאת אל הנחמה, להאמין בישועה ולהיות ראויים לה. ואכן, הנבואה הראשונה שפותחת, ישעיהו פרק מם, מם דברי הנביא המנחם בענייני שיבת ציון. הנבואה עצמה, ההפטרה עצמה פה, בנויה משתי נבואות שצורפו יחד בספר עצמו, ואני צריך לדון בשאלה מה היחס ביניהם. החלק הראשון עוסק בדברי הנחמה על גאולה, הגאולה הקרבה, גאולת שיבת ציון. הנביא המנחם מדבר לאלה היושבים בגלות בבל, נמצאים במצוקה, בייאוש כפי שנראה, והנביא מדבר על האפשרות שעומדת להיות גאולה. וכך אומר הנביא, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוהיכם, דברו על לב ירושלים, כי הוא אליה, כי מלאה צבאה, כי נרצה עוונה, כי לקחה מיד אדוני כפליים, בכל חטאותיה. הפתיחה היא פתיחה דרמטית. נחמו נחמו, הכפלה יוצרת תחושה של נחמה, והדיבור פה הוא דיבור של גאולה. אמרו לירושלים, ירושלים נלמד פה לאישה, דיברו אליה, אמרו לה, אמרו לה, שמלאה צבאה, כי נרצה עוונה. כלומר, העונש שהייתה אמורה לקבל כבר הושלם. והנביא מדבר ברטוריקה הדרמטית. כי לקחה מיד אדוני כפליים כל חטאותיה. כלומר, חטאותיה הוכפלו, אין יותר עוד מה להעניש, הסיפור עומד להסתיים, הגאולה קרבה לבוא. דברי הפתיחה מאוד יפים וידועים, ומיד צוללים אל הפסקה הבאה. כל קורא במדבר, פנו דרך אדוני, ישרו בערבה מסילה לאלוהינו, יש כל שקורא לפנות את הדרך, כל גיא ינסה, וכל הר וגברה ישפלו, והיה העקוב למישור, והרחסים לביגה, הדרך תהיה ישרה, המטאפורה לא יהיו מכשולים, לא יהיו עיכובים, לא יהיה גבעות וודיות, לא יהיה פיתולים, הדרך תהיה פשוטה וברורה, ונקלה כבוד אדוני, וראו כל בשר יחדיו, כי פי אדוני דיבר. ושוב, פסקה שנייה, מלאה אנרגיות, מלאה תנועה, מלאה ביטחון, והפסקה השלישית נכנסת אל התסבוכת. כל אומר קרא, ואמר מה אקרא? כל הבשר חציר וכל חסדו כציץ השדה, יבש חציר, נבל ציץ כרוח אדוני, נשבה בו אכן חציר העם, יבש חציר נבל ציץ, ודבר אלוהינו יקום לעולם. פה אני כבר מגלה קונפליקט, פה אני כבר מגלה דיאלוג, כל אומר קרא, אמירה שממשיכה את הקו שעד עכשיו דיברנו עליו, קרא יש גאולה. אבל הנביא אומר, מה יקרה? הוא מתאר מציאות קשה. כל הבשר חציר. העם, כנראה בשר פה זה העם, העם כמו חציר. כל חסדו כציץ השדה, יבש חציר, נבל ציץ. כלומר, המציאות היא מציאות קשה, המציאות היא מציאות של יובש. התמונה הזו שעולמת מאוד פסוקים שאנחנו מכירים מספר יחזקאל, על איזה ייאוש עמוק של העם, כך ביחזקאל פרק כ', שם רוצה להתבולל נהיה כגויים. כך למשל חזון העצמות היבשות פרק למדבר, העצמות יבשות מאוד. ואז הקדוש ברוך הוא שואל את יחזקאל, מה אתה אומר? התחיינה העצמות. הוא אומר, אני לא יודע, זה תלוי בך. יש פה תיאור כנראה של ייאוש ולא רק של גלות. אם נראה את זה כך, אולי נחזור לאחור ונבין דבר מאוד בולט. שימו לב שמעבר לתיאור הגאולה עצמו, רוב הפסוקים שקראנו עד עכשיו, עניינם להגיד שתהיה גאולה. נחמו נחמו עמי, יאמר אלוהיכם, דברו על אל ירושלים, קראו אליה, כל קורא במדבר, ובהמשך כל אומר קרא, ואחרי זה ודבר אלוהינו יקום לעולם. על הר גבוה, אני רגע קורא את ההמשך, עלי לך מבשרת ציון, שוב מבשרת, הרימי בכוח כולך, מבשרת ירושלים, הרימי, אל תיראי, אמרי, שימו לב כמה פעלים, הם פעלים של דיבור. נדמה לי שמעבר לתוכן עצמו, הקריאה היא לקרוא, הקריאה היא לומר.
כלומר, יש פה ייאוש כל כך עמוק, יש פה משבר כל כך גדול, שאולי בעצם הגאולה אינה מתחילה בגאולה עצמה, אלא בדיבור על הגאולה, בעצם המסר על הגאולה. הפרק הזה, שפותח את החלק השני של ספר ישעיהו, שהוא דברי המנחם בזמן שיבת ציון, פותח בדברים על דיבור, באמירות על אמירה, כלומר, יש פה צורך לשנות את הדיסקט, להחליף את עולם המושגים, לשנות את נקודת המבט. הגאולה תבוא, אבל צריך לדבר על הגאולה, וזה התפקיד של הנביא. ודווקא העובדה שהנביא לא מבין על מה מדובר, שהנביא מתנגד, והנביא אומר, מה יקרה? כל הבשר חציר, כל חסדו כציץ השדה, יבש חציר, נווה ציץ. דווקא הדברים של הנביא, הם ההזדמנות של הנבואה, של הקדוש ברוך הוא להבהיר, שבאמת, בעיני בשר, לא תהיה גאולה, אבל ברוח אלוהים תהיה גאולה. והדברים פה הם בתוך קונפליקט. אם קראנו את הפתיחה, זה נשמע מאוד פשוט, ברור, הרי שהפסקה השלישית פה עוררה את הבעייתיות סביב העניין הזה של הגאולה. והכתוב אומר, רוח אדוני נשבה בו, אכן חציר העם, יבש חציר נבל ציץ, אבל ודבר אלוהינו יקום לעולם. הגאולה של הקדוש ברוך הוא תהיה גאולה עולמי, הלך גבוה לילך, שימו לב לתמונה, מבשרת ציון. אחד הפירושים במילה לבשר, זה האקטיביות של הדיבור. יש משנה במסכת ברכות, פרק תשיעי, שמדברת על בשורה טובה ושמועה רעה. פרשנים מהירים ששמועה היא רעה, כי היא מתארת את מי שמקבל את המידע. ואילו בשורה היא טובה, משום שיש איזה רצון להיות המבשר. כן, כמו החימה, אתה רוצה לומר, לכן המילה בשורה ברוב המקרים, חוץ מקרה אחד, יש קונוטציה פוזיטיבית בספרות התנ"ך. מבשר את ציון, הרימי בכוח קולך, הרימי אל תיראי, והמילים אל תיראי מייצגות את הקושי, את ההסתייגות. כן, כן, יש יראה, זה יקרה, זה לא יקרה, זה לא נראה שזה עומד לקרות. והקדוש ברוך הוא אומר, הרימי אמרי להרי יהודה, הנה אלוהיכם, הנה אדוני, אלוהים בחזק יבוא, תיאור של עוצמה, עוזרו משה לו, הנה שכרו איתו פעולתו לפניו, והפרשנים נחלקו מה זה פעולתו לפניו, האם הכוונה, הפמליה שלו לפניו, מה זה שכרו איתו, האם זה רכוש, האם זה באמת שכירים איתו, כרואה עדרו יראה בזרועו יקבץ תלעים, וחלקו יעלה עלות ינהל. אם הדימוי הראשון דימוי עוצמתי, חזק, הדימוי השני דימוי אמהי משהו, של רועה צאן שמקבץ את התלעים ובחיקו יישא עלות ינהל, העוללות, הכבשים הקטנות, הסיעות, אותם הוא ינהל ויוביל. הדימוי פה הוא דימוי של יציאת מצרים. הסיפור שאליו רומזת הנבואה הוא סיפור יציאת מצרים. יש לנו פה את המדבר, כל קורה במדבר, פנו דרך אדוני. יש פה את עלייה אל הארץ, יש פה ונגלה כבוד אדוני וראו כל בשר, יחדיו כי פי אדוני דיבר. אמר, יש לנו פה את התיאור הזה של האלוקות, ואולי בסוגיות מחזק את זה. הנה אדוני אלוהים בחזק, יבואו זרועו משלה, חזק, יד חזקה, זרוע נטויה, אולי גם הנה שכרו איתו. כלומר, העולים יעלו עם רכוש גדול, למטאפורה פה של יציאת מצרים, אכן מלווה, וזה מוטיב ידוע בספרות הנבואה, שכשרוצים לדבר על שיבת ציון, חוזרים אל סיפור יציאת מצרים, וקוראים אותו מחדש. שימו לב אגב, שאם זה נכון, קורה פה גם הד חוזר. כלומר, הנביא מתאר את שיבת ציון לפי יציאת מצרים, והמדרשים יתארו את יציאת מצרים לפי שיבת ציון. למשל, הפסוק הבא, כל גאי נשא, וכל הר וגבעה ישפלו, ויעקב למישור, תכסים לבקעה, מאוד הזכיר לי את המדרש על הענן, שבעצם היה מיישר את הדרך. והמדרש הזה, שמדבר על זה שהענן מיישר את הדרך, מאין הוא בא? הוא בא ממטאפורה שאין גבעות וערים, אין עמקים, אין פיתולים, והענן בעצם עושה את מה שכתוב כאן בספרות הנבואה. לכן התנועה היא תמיד תנועה כפולה. מן יציאת מצרים אל שיבת ציון, אבל אחרי המהלך הזה אתה קורא משיבת ציון אל יציאת מצרים דרך המדרש. זאת תמונה אחת. התמונה השנייה
מתארת דברים אחרים, עוסקת בעניין אחר. צריך לחשוב למה זה מופיע כאן ומה המשמעות, והיא עוסקת בתיאור גודלו, גדולתו של אלוהים, של הקדוש ברוך הוא כבורא עולם. מי מדד בשעלו מים ושמיים בזרת תיקן, וחל בשליש שפר הארץ, ושקל בפלס הרים וגבעות במאזניים? מי תיקן את רוח אדוני וישצתו ידיעין? את מי נועץ והבינהו, ולמדהו באורך משפט, ולמדהו דעת דרבונות ידיענו? ובהמשך הוא יגיד, אל מי תדמיוני וישווה יאמר קדוש? סומרו מניכם וראו, מי ברא אלה המוציא במספר צבעם? המילה לברוא היא מילה שמאפיינת, נמצאת רק פעם אחת בחלק הראשון של ישעיהו, והיא נמצאת פעמים רבות בחלק השני של הספר. היא לשונו של הנביא המנחם. הנביא המנחם חוזר פעמים רבות לרעיון הבריאה, ולרעיון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם לבדו, אין עוד מלבדו, זה ביטוי שיחזור בישעיהו בחלק השני פעמים, אל מי תדמיוני, הרעיון שאין אל מי לדמות את השם, חוזר בישעיהו מן ואילך. כלומר, יש פה לא רק נבואה ספציפית, יש פה תמה, יש פה שפה, יש פה עולם שצריך לשים לב אליו, שמאפיין מאוד את החלק השני של ישעיהו במקומות רבים. ובואו נראה עכשיו את הפסוקים. הפסוקים פותחים בשאלות רטוריות. מי מסוגל, מזכיר מאוד את ספר איוב, את נאומו של הקדוש ברוך הוא, מי יכול לעשות כמו הקדוש ברוך הוא? האם הקדוש ברוך הוא התייעץ עם מישהו? האם מישהו היה לצידו? את מי נועץ ויבינהו? ולמדו באורך משפט, למדו דעת דרבונות יודעים. הם גויים, ופה הוא נכנס עכשיו לשאלת הגויים, הם גויים כמר מדלי. הפרשנים מציירים מר משון טיפה, אולי הכוונה שעל הדלי יש טיפות אחרונות. כל הגויים הם כמו טיפות בדלי, כשחת מוזניים, שאני שם על המוזניים חיטה או קמח, נשאר תמיד איזה אבקה על המוזניים. כל הגויים בעולם, כל העולם, הוא כמו טיפות בדלי, הוא כמו השחק על המוזניים, הן עניים כדק איתו, יהיה הים, יכול, כן, לאסוף וככה לשפשף בידיו כדק עיתון, ולבנון אין די בער וחייתו אין די עולה. אין מספיק בהמות בעולם להקריב לקדוש ברוך הוא, כל כך גדול. הדברים מזכירים את דברי התפילה, ואילו פינו מלא שירה, כמה שנינו מילה, כמון גלב, סיפותינו שבע, כמחר, אין אנחנו מספיקים להודות לעלה ולשבח. פסקה הזו מאוד דומה לדברי הנביא, כל הגויים קיים נגדו, מאפס ותוהו נחשב עולם. ואם אנחנו עסוקים בבריאת העולם, אז המילה ותוהו היא פתאום מקבלת משמעות חדשה. לא התוהו ובוהו שלפני הבריאה, אלא התוהו שאחרי הבריאה. כל הגויים הם תוהו לעומת הקדוש ברוך הוא, והנביא מיד נכנס לפולמוס מול האלילות. ואל מי תדמיון אל, ומדר מותרחו לו, ואל מול זה, אל מול האינסופיות האלוהית, אל מול האבסטרקטיות של הקדוש ברוך הוא, שהיא בולטת מאוד בדברי הנביא המנחם, שמביא את האמונה בקדוש ברוך הוא לשיאים רוחניים מאוד גדולים, כמעט רמבביסטים הייתי אומר, אל מול זה עבודת האלילים. הפסל נשא חרש, צורף בזהב ירקענו, ותוקות כסף צורף, צריך לחבר לפסלים רתוקות כדי שזה לא ייפול ומתפרק. המסוכן תרומה, אולי מביאים ממסכנות, כלומר מהמחסנים, אולי זה סוג של עץ מאוד יוקרתי, עץ לא ירקב, יבחר. חרש, חכם, יבקש לו להכין פסל, לא אימו. המילה חכם פה היא ניגודית, כי הוא מחפש פסל חכם, אבל הקדוש ברוך הוא בא לתבונה השלמה. הלא תדעו, הלא תשמעו, הלא הוגש לכם מראש לכם, הלא אבי נותן מוסדות ארץ, אשר ברכו גרץ, שווי הכך אגבים, הנוטה כדוק שמיים, ואינתכם כהל לשבת. העולם הקדום, אנשים האמינו בעולם הקדום, שארץ לעולם עומדת. מה שיפה זה שהם האמינו שזה חצי קדום. כלומר, השמיים, כמו איך נקרא לזה, בארצות הברית יש כזה תמיד עם שלג כזה שמנענים, החצי כדור הזה. אז ככה אנשים ראו את העולם. העולם ישר, הרי השמש שוקעת, מתחילה במקום אחד, שוקעת בצד השני. אז השמיים הם חצי עיגול, והנביא שמדבר אל בני אדם שזה עולמם, הם עוד לא יודעים שהעולם עגול. אז הוא אומר, היושב על חוג ארץ, יושבי הכך אגבים, יש בחור כל כך גדול, שיושבי הארץ הם כך אגבים, הנותק הדוק שמיים, פורסים איזה שכבה
עדינה של שמיים, וינתכן כאוהל השווה, כמו אוהל, שאתה מסתכל והוא מעליך, ככה שמיים מקיפים אותך. הנביא מדבר אל האנשים שזה עולמו, מי עשה את זה? אם הוא היה חי היום, הוא אומר, מי עשה את המפץ הגדול? הקדוש ברוך הוא. ואז הוא מתאר, מי תדמיוני ושווה קדוש. שאו מרום עיניכם, אמרו מי ברא אלה, המוציא במספר צבע העם וכולם בשם מקרא, מרוב עונים מהמצקוח, איש לא נהנה. מה בדיוק קורה? מה הקשר בין שני החלקים? למה לדבר על זה ועל זה? למה נביא עוסק בשני העניינים? אפשר להציע שאין קשר בין העניינים, ולנביא יש תפקידים רבים, ביניהם חיזוק האמונה ובניית עולם אמוני שלם יותר, גבוה יותר, גישת התמורות, היינו אומרים שעכשיו בשלה העת להאמין במונותואיזם צרוף, זה מזוקק יותר, גבוה יותר, שלם יותר. אפשר, בהחלט יש בזה היגיון רב. אבל אולי אפשר להציע שיש קשר בין הדברים. הרי הנבואה הקודמת שעסקה ביציאת בשיבת ציון, ביטאה קושי. היה פה קושי אל מול המציאות, היה פה ייאוש, פה חוסר אמון שהדברים יכולים לקרות. שהנביא אמר, מה יקרה? כל הבשר חציץ וכל חסדו כציץ השדה, יבש חצר נבל ציץ. כשכתוב, ארימי בכוח, ארימי אל תראה, יש תחושה שיש ייאוש מאוד עמוק וחוסר אמון שהמציאות יכולה להשתנות. אל מול זה שתי תשובות. תשובה אחת היא ארימי בכוח קולך, תהיה גאולה, לתאר אותה, להמריץ אותה. והדרך השנייה היא לחזור אל הראשונות, לחזור אל האמונה, לבנות מחדש את התשתית. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, את כל העולם כולו, כל הגויים כארי נגדו, האלילים ראו כמה זה מזולזל, מול בבל הגדולה, אל מול המקדשים בהיכלות. בא הנביא ואומר, רגע, אנחנו לא נוכל להיאבק מולם במקדשים, מקדשים שלהם יותר גדולים. אנחנו עוברים לשפה חדשה, שפה גבוהה יותר, שפה שהיא אין סוף, שפה שאין למי לדמות אלוקים. חוזרים אל פרשת בראשית, חוזרים אל תיאור הבריאה. שימו לב שההפטרה שלנו מחזירה אותנו פעמיים, מחזירה אותנו סיפור יציאת מצרים, מחזירה אותנו מבראשית פרק א'. ידועה המחלוקת בין רבי יהודה הלוי לבין הרמב״ם, מאיפה מתחיל העניין? מה השורש? הרמב״ם היה מתחיל בבראשית א', בסיפור הבריאה, בהסתכלות על הטבע, מתוך הטבע אל הפילוסופיה. רבי יהודה הלוי, שיש לו לאומיות היסטורית, שיש לו דתיות היסטורית, היה חוזר אל סיפור יציאת מצרים. הנביא המנחם מחזיר אותנו אל שני הפרקים גם יחד. נבואה אחת יציאת מצרים, נבואה שנייה עוסקת בבריאת העולם, בעצם אומרת התשתית לאמונה שיציאת מצרים יכולה לחזור, ששיבת ציון יכולה להתממש בשני, היא החזרה אל הראשונות, היא ההפנמה שהקדוש ברוך הוא בעצם בורא העולם. הרעיות של האדם והקטנות שלו אל מול האינסופיות והגדולה והנצחיות של הקדוש ברוך הוא, היא בעצם הציר המחבר את שתי הנבואות. ולכן הנבואה לא עוסקת רק בתיאולוגיה הנבואה השנייה, אלא היא גם מכניסה את הגויים. הם גויים כמר מדלי, כשחת מוזניים נחשבו, עניים כדק עיתון, ולבנון אין די בער וכו'. זה לא רק תיאולוגיה, זה גם פוליטיקה עולמית. והתיאור חוזר אל המציאות, אל העולם, ולא רק אל השמיים ואל התיאולוגיה. ובאמת, כשממשיכים עוד שלב אחד בפרק עצמו, למה תאמר יעקב, ותדבר ישראל, נסתרה דרכי מאדוני, ולהי משפטי יעבור, הלא ידעת אם לא שמעת על העולם, ומה היא בורא קצות הארץ. אמנם זה לא נכנס להפטרה, אבל זה משלים לנו את התמונה, ומחבר את שתי הנבואות גם יחד. אנחנו נמצאים, פותחים סדרה של שבע נבואות של נחמה. הנביא, רוב הנבואות מגיעות מהנביא המנחם. רוב הנבואות שנקרא בשבועות הקרובים, בהפטרות הקרובות, יהיו מישעיהו מ' ואילך. משום שבאמת זה הקובץ האינטנסיבי ביותר של נבואות נחמה, הוא מתבהר ומתפרש על רקע זמנו, כי אנחנו נמצאים בשיבת ציון, ממש ברגעי המשבר הגדולים, והנה בא נביא, הוא מוביל את הקריאה לנחמה. הקריאה לנחמה דורשת שינוי אצל הנגאל, הבנה מחודשת של כל הסיפור, ההבנה שסיפור יציאת מצרים
יכול לחזור. ההבנה המחודשת של סיפור הבריאה ושל המקום של הקדוש ברוך הוא בעולמו. הגאולה היא אף פעם לא רק פעולה טכנית, היא אף פעם לא פעולה רק פוליטית, שבו קבוצה מסוימת מגיעה ממקום מסוים למקום מסוים, מקימה ריבונות. היא תמיד שאלה פילוסופית, היא תמיד גם שאלה תיאולוגית. בעולם שבו הקדוש ברוך הוא כל כך נוכח, היא גם שאלה נבואית. נביא המנחם מצרף לנו את שתי התמונות האלה לתמונה אחת, וקורא לנו להתאושש מתקופת החורבן, ולבוא אליה נחמה. הייתי אומר שבלוח השנה היהודי, זה יוצא יפה, אנחנו גולשים, מחברים את תשעה באב עם חודש אלול והתשובה, איך נבואות של נחמה, ובזה אנחנו גם מנחמים את עצמנו על החורבן שהיה בשלושת השבועות, אבל גם צועדים אל עולם התשובה מתוך תחושה של נחמה ופוטנציאל לתיקון.